אנחנו לא חייבים לתפוס שעה מפץ, כי בכלל כל התחום של מערכת הכוכבים, אם תתבוננו בה לעומק, אתם תגלו שמשהו שם לא מסתדר, משהו שם כמו סימולציה שהיא לא מסתדרת. ולמה? כי אם תנסה להסביר איך הירח מתחדש כל חודש, יש עליו צל, אז אתה תגיד פה השמש נמצאת, פה כדור הארץ נמצא, ופה הירח נמצא, אוקיי? ואז מה? כדור הארץ מסתובב, השמש נמצאת פה, אז בגלל שכדור הארץ מסתובב במהלך של יום, אנחנו חושבים שהשמש זורחת ושוקעת, כדור הארץ מסתובב, אבל יש צל על הירח, אז השמש פעם עולה ופעם יורדת. ואז פעם הצל הוא למעלה, פעם הצל הוא למטה. אוקיי? כשהשמש למטה, היא עושה צל על החלק העליון של הירח, והחלק התחתון של הירח גלוי, הוא נראה ככה, בצבע לבן, וכשהשמש למעלה, היא עושה צל על החלק התחתון של הירח, אוקיי? והאור עובר את כדור הארץ מלמעלה, והוא מאיר את החלק העליון של הירח, אוקיי? אז בעצם השמש עולה ויורדת, כדור הארץ מסתובב, והירח נמצא במקום שלו. אממה, שכדי שהשמש תעלה ותרד, אנחנו צריכים לראות אותה זורחת ושוקעת, כל פעם במקום אחר באופק. פעם היא זורחת ממש מימין שלנו, פעם היא זורחת ממש משמאל שלנו, והיא הייתה צריכה לטייל ככה כל חודש מחדש. והיא לא עושה את זה. זאת אומרת שהשמיים בפועל כיום לא מייצגים גופים אמיתיים. זה כמו שיש מסך שמראה לנו סתם מה שהוא רוצה. הוא לא מראה לנו גופים שמימיים אמיתיים שנמצאים שם. הבנתם את הטענה? אין גופים אמיתיים בירח, בחלל. זה לא גופים אמיתיים. זה כמו מסך שמראה לנו כל מיני דברים. זה ההסבר ההגיוני היחיד, בגלל זה יש אנשים שחשבו שאנחנו חיים בסימולציה ולא במציאות אמיתית, כי השמיים לא מייצגים משהו אמיתי. אז אחרי שהבנו את זה, אנחנו יכולים להבין שהעולם גם יכול להיות שטוח, בגלל זה כל הזמן שאנחנו מסתכלים באופק הכל נראה לנו שטוח, והשמש זורחת ושוקעת, זה לא שהיא מסתובבת מסביב לעולם, מסביב, מתחת לכדור הארץ או כל הדברים, לא, השמיים מראים לנו מה שהם רוצים, אוקיי, זה יכול להסביר גם את הטענה הזאת דרך אגב. אז אחרי שהבנו את זה, אנחנו יכולים להבין בעצם שהחלל לא היה אמור להיווצר ממערכת כוכבים שהתחילו מנקודה סינגולרית קטנה והתפתחו והתרחקו אחד מהשני. השמיים בכלל לא מייצגים משהו. גם אם תגיד לי שאתה רואה כוכבים מתרחקים אחד מהשני, אני לא רואה את זה, אבל נגיד שעקבת אחריהם בטכנולוגיה ותראה לי כוכבים מתרחקים, זה לא אומר שבאמת יש גופים שמימיים שבפועל מתרחקים אחד מהשני, אוקיי? זה שמיים, זה מסך, אוקיי? זה לא משהו שמייצג גופים אמיתיים שעושים פעולות, ולכן גם אם אני אראה כוכבים שמתרחקים אחד מהשני, זה לא מוכיח שהיה פיצוץ, שהכל התחיל ממשהו קטן שהתרחב, אוקיי? חוץ מזה שיש גם את הכוכב הצפון, שכל הזמן הוא נראה גדול יותר משאר הכוכבים, והוא לא נראה מתרחק מאיתנו.